זהו יצחי. איתי לשע! רפזורי, ירה! עמד, אוי גלת! אוי, שכו, הקטב! אוי, דידה! אשע, גייצ! אוי, בא! כול שואלה! אז גוט ואירה, אני יעשה שוריס! אוי, נא, אה, פשוט גוט! ჩერო კამერა ძმა. არ ვაჩერებ. არა უშეს არა. ამისა საგადაუშებას ვი არ აქვს. Sago. Sago, stop, ya mas roar akitsit.